שלום. שלום. שמחה מאוד שבאת לקבל את עבודתך. שמי שבל אהרוני, מכיתה ח'2. שמי אלינה תם, מכיתה ח'3. ובמסגרת פרויקט מנהיגות נטלנו חלק עם חטיבות הביניים בני והיובל מטעם העירייה, ולשם כך העירייה יצרה עבורנו סביבת מודל איכותית, נאה ומשמעותית. האם יש מנהיגה שלקח באמצע הדרך, שלקח ממנה תכונות, למדת ממנה שעזרה לך להגיע למטרה שלך? אני יכולה לומר שסבתא שלי, אישה שכל חייה התנדבה, כל חייה נתנה גם למשפחה, לנו כנכדים, אבל גם לסביבה שלה. אישה מדהימה. אז זה אחד. ואני חושבת אמא שלי שגם כולנו כנראה גדלנו על הנתינה הזאת לאחר. עד היום אמא שלי פנסיונרית, מתנדבת, עושה פרויקטים ברמה ארצית, וזה משהו שאני חושבת שגדלתי עליו. הבת שלו, הרב עובדיה יוסף, אני מאוד מאוד מעריכה אותה, מאוד מעריכה אותה, ודרכי היא לא דרך של נשים דתיות, לחלוטין לא. ודווקא אני מעריכה אותה בחשיבה האותנטית שלה, באווירה שלה, בזה שהיא רואה את המקום של נשים, באווירה שלה על הדרת נשים, באמירה שלה שהיא לא מקבלת הכל כמובן מאליו, היא מוכנה לשאול שאלות ולשמור על הערכים הדתיים שלה. האם נתקלת אי פעם בסטיגמות כלפייך? כאילו מבחינת זה שאת חלק מאיתנו נשים? אני לא חושבת סטיגמות. אני כן יכולה להגיד שצחוקים של גברים, כשאנחנו כשנשים אנחנו אומרות משהו, אנחנו עושות, כאילו החברות הגברית של אנחנו יודעים, אבל סטיגמות, לא. אדם יוצר את הסביבה שלו מסביב, והאדם יוצר את איך הסביבה מגיבה אליו. זאת אומרת שאם אני יצרתי איזושהי התנגדות, אם יצרתי איזו סביבה עוינת, יש לי אחריות על זה. אנחנו כנשים פועלות אחרת, אנחנו חושבות אחרת. מה שמוביל אותנו זה העניין, הנושא, האמפתיה, הסובלנות, היכולת לעבוד בצוות עם אנשים, לחשוב ביחד. וזה נשים יודעות לעשות. לא האגו מנהל אותם. הסובלנות וההקשבה לצד האחר, לזהות את מה שחשוב לאנשים, מה שחשוב ועל פי זה לפעול. זה הדבר שמייחד אותנו כנשים מגברים. אני יכולה לומר לך שעצם זה שאת עומדת כאישה במערכת החינוך ומצליחה, מקוצרת הצלחות רבות ומרשימות אפילו. בתור אישה ולא בתור גבר, כמו שאומרים הרי זה בדרך כלל מונע, אמרו שאישה לא יכולה להיות מנהיגה, כי היא לא יכולה להיעדר הרבה מהבית, היא לא יכולה, אין לה את הזמן להשקיע. אבל יש לי פה הוכחה, שכן. אני חושבת שעצם העובדה שאת עומדת בסביבה גברית של מנהיגים גבריים, ושאת עדיין נשארת בדעות שלך כמנהיגה נשית, וביכולת הזאת לעמוד שלך, זה בעצם סוחף הרבה נשים, ולדעת שמנהיגה נשית זה דבר שיכול להיות, זה לא דבר שצריך להתבסס על סטיגמות וסטריאוטיפים שונים, של אישה לא יכולה לעשות את זה כי חלשה, או אישה לא יכולה לעשות את זה כי עדינה ושקטה. אתן תמיד צריכות לחשוב שכל מה שאתן רוצות ואתן מאמינות בו, תבואו עם האמת הפנימית שלכם ותפעלו בכל הדרכים הלגיטימיות, עם ההקשבה לסביבה שלכם, עם האמפתיה לסביבה שלכם.
והכי חשוב, מה זה מנהיג בכלל, לא משנה אם הוא מנהיג אישה או גבר, הוא זה שמסוגל ויכול לרתום את הסביבה שלו לחזור. שיהיה לכם בהצלחה, ותודה רבה, זאת הייתה חוויה גם לי. תודה, אנחנו מאוד מודות לך, זה מה שאתה. תודה רבה.